מאיפה באת, ילדה? מי ההורים שלך? אמרת שקוראים לך מומו, נכון? כן. אז מי נתן לך את השם הזה? אני. תודה רבה לכם. כולכם. אבל אני הכי רוצה להישאר לגור פה. פה! ומי ידאג לך? אני אדאג לו. מה שמה של הילדה? מומו! גיל! קטנה! כתובת! אמפיתיאטרון! בית המשפט ידאג כבר להשתיק את הילדה מומו! בואי נראה מה נשאר מכל הזמן שלה, בסדר? הנה, זה המאזן של 37 שנות חייך. על כמה הוא עומד? 0. אפשר לשחק כשהגשם זה ים, וכל החורבה הזאת היא אונייה גדולה. אני בובה ביבי, הבובה המושלמת. כן, את זה אני יודעת. את רוצה לבחור משהו? אני שייכת לך. כולם מקנאים בך, כי אני שלך. גם את זה אמרת. רוצה לשחק? אני רוצה עוד מתנות. יותר אין לי, אבל עכשיו נשחק באורחים. שלום צב. מה אתה רוצה ממני? את באה איתי, אתה מדבר? את הולכת אחריי. מי? אני? אין כאן אף אחד אחר, אז כנראה שכן. איפה אנחנו? עמוק בתוך הלב שלך. כאן פורחים פרחי הזמן. תיקחו אותי איתכם! תנו לי להיכנס! כל החברים שלי בפנים. אני לא יכולה להישאר לגמרי לבד. אז אם אני אספר לכולם על הזמן ועל הפרחים ועל המוזיקה, הם לא ייתנו להפרים לגנוב. לא תוכלי. למה לא? נסי.